כולם צופים יקרים. היום עכשיו, היום הראשון של פסח בחופש. נכון. עידד, עכשיו 10:30. הנה תראו. 10:30 בבוקר. ועכשיו יאללה, הפרק יקרה השגחת טמטום. כן. אוקיי, יאללה, בוא נתחיל. כולם לא מקובל ב-321. היי, בובספוג. מה? סבתא הביאה משהו. מה זה? תראה. טאפ. בובספוג היקר. תבוא ליום ההולדת שלי. אני אהיה גדולה מאז השנה שעברה. אני לא יודעת כמה בת אני אהיה, אבל אני אהיה גדולה יותר. מסבתא. אולי... וואו, איזה כיף! יש! סבתא! מי ישמור על... אני אתגלגל לך, קרי. מי ישמור עליו? בוא, אולי נסל... היי, סקוואדווד! אולי אתה יכול להשגיח? לא! אחי, נעזור לבטודף הזה, אחי להתנצות! גרי, זה באמת... גרי, זה נכון? אולי נלך מיאו. היי, פטריק! מה? אולי תשגיח אל גרי? כן. גרי יהיה בטוח איתי ועם מיכאל. יאללה, להתראות. ביי. אז נדמיין פה. יאללה, ביי. רק רגע. טוב. קודם מה שצריך להכיל אותו, אחר כך לרחץ אותו הנה רשימה. מדויק ולהסכים אותו. כן, הנה רשימה. לא צריך. יאללה, ביי. ביי. איפה כנפי העוף? שם במקרר למעלה. היי ג'רי, יאללה בוא נעשה. אני אלך בינתיים למכולת. בינתיים אני הולך למכולת. אל תעשו דבר טיפסי. כן, יפה. כן. איי. פטריק עשה לגרי אמבטיה עם המזון. נו באמת. זה טיפשי, יאללה בוא נקנה. פטריק כזה טמבל, אנשים. הנה. הוא לא מבין שהאוכל זה לאכול ולא אמבטיה? נכון, מיכל? כן, אפשר רק תפוח. אפשר רק גלידה. כן. תודה. הגלידה אהובה על גרי. לא, הגלידה הזאת. אני אוהבת הגלידה. אמרתי משמעות, אני אשאר אותך. רגע. קניתי. רק רגע. וואו, זה מגפה. רק רגע. יש לי לוגים. היי, פטריק. וואל! לאכול. הנה גרי. הבאתי לך אוכל. והנה לך פטריק גלידה. מה קורה כאן? עכשיו הקטע של המים? עכשיו בוא נקלח אותך. יאללה. ועכשיו המים. לא. מה קורה כאן? כאילו אני משחק גם את עצמי, אני רק הצלם. גם הצלם יכול לדבר קצת. מה קורה כאן? כן. מה זה הפרק הזה? מי המציא אותו, יא פטריקלה? וואו. הנה נקי כמו חדש. אוי. אבל סתל, מה קורה כאן? עדיין לא ידוע. יאללה, אני הולך בינתיים לשבת. בואו נצפה טלוויזיה. איזה טומטום. אוי, נו באמת, גגים, רציתי סמבות שתבוא לפה, למה לא אמרת? מה לפה? מה קורה כאן? מה? אני בפתח תקווה? טים! מה, איפה אנחנו? בתל אביב? אנחנו בירושלים? תפסיק. הצילו. אבל מה יש לך, פטריק, טומטום? מה אתה מטבע את המית של בובספוג? יש לנו טלפון. פה, הפסקה. זה אף אחד. כן, סתם איזה מישהו מההורים של מיכל. לא יודע, אבל... הלו, הבית של בובספוג. זה אני. לא, הבית של בובספוג. היי, בובספוג. תגיד, הכל בסדר? הכל בסדר? כן. לא! ארצנו! בובספוג! אני שמעתי
האם שמעתי? אוי, עוד פעם! זה היה יותר טוב! עוד פעם! תצעק אצלנו בובספוג! לא, אוי, זה היה טוב! אני בא! בובספוג בא, מהר! האם שמעתי את מיכאל שצועק בובספוג? לא. יאללה, בובספוג בא! יאללה! צריך לנקות פה! יש לנו פה מה לעשות. כן. הכל בגללך, פטריק. לפחות הבית יהיה נקי. כן. אבל גרי רוצה אמבטיה שנייה. אבל גרי רוצה אמבטיה שנייה. אתה לא סגרת את הברז ואת הכלום. בגללך הבית נטבע. וואו, זה גם יפה. לפחות נקי פה. חזרתי. וואו, בובספוג! היה לנו כיף דופק חיים! נכון! איך נהנינו! כן! וגם קנינו לגרי אוכל חדש! טראם! מגסי חלזונות! בשר חלזונות. הייתה פגעת! מיהו! הנה. מיהו! פטריק, יאללה ביי! ביי פטריק, שיהיה לך יום טוב. עכשיו עוד פרק ביחד. מה? עוד פרק ביחד, תהיה טוב. אחרי הפיקצ'ר מאוד עם הסיר, פיגרטים. היי, צלול, היי. אז פרק היי, צלול. 6 ו7 ביחד. היי, צלול, היי. תשמע מיכאל, אנחנו לא יכולים לעשות חלקים 1 ו2, פשוט לערבב אותה ביחד, זה... נו יאללה, עכשיו אני הולך לישון. וואו, מה אני אחלום היום? וואו, ארץ החלומות! וואו. רגע, אופסי, זה יפתי. ראיתם את תמונת הרקע של מיכאל במחשב? מכונית. זה לא, אני אדם... וואו, וואו, יש לי מכונית! חולה. וואו, מה לזה קורה? רובוט וואי! ארדה נסלחת! השיגנת? זה החלום שלך, כן? כן. וואו, איך אני מהיר! וואו, אני רץ! היי סנטי, מה את עושה? וואו, פצצה! מה זה? יום הגגיני? אני נתחיל את הפצצה! האיש האחד והיחיד שיכול להציל את כולם, כל ביקיני בוטום, מיכאל מציל את כולם מכל סכנה, הוא הגיבור, מיכאל, הגיבור! זה כאילו בצע סנדי, לנטרל! מיכאל, הגיבור! זה הוא, חברים, הוא מציל את כל ביקיני בוטום מסכנה. מיכאל! חבה. הפצצה לא סוגרה! הידד! לא! הידד מיכאל! מה? תוריד את הקסדה! הגיבור! תודה לכם, תודה. יו, זה נראה כמו סקין. כן. עכשיו נמשיך בפלא! פלטון גנב את קצת הסרטן! נראה לי שמשאירים לך הודעה. או משהו כזה, לא יודע. הודעה קולית. לא משנה. יאללה! לבלגן! אתה לא תצליח! בחלומות בלילה! מתי החלום שלך נפסק? עוד מעט. עכשיו... לא, כבר 9 דקות. הסגרת, וואו! עכשיו כאילו בחלומות... וואו! הלבש הייתי, וואו, החלום של סקוורדואד. מה החלום? כן, תודה. וואי!
אני אעשה, אתה תשחק. מיכאל. למה המשכתו? תשאיר, או שתמות. מצטער אדוני. אוכל בחידה. אופס. מיכאל! למה עושה עוד את הקלרינט? אתה מפו! לא, אני החללית שלו. תפסיק. לא, פוס, עוד לא. מיכאל, אתה בטוח בזה? כן! טוב, אני עושה את זה לטובתם. למה הפסקת? אני יכול לבכות. עכשיו סקוויד נופל. מה זה הכלי היפה הזה? מיכאל! וואו, מה לחולה? פטריק, מה זה? שום דבר, זה החלום שלי. בוא נלך לסנג'י. מה זה לחול? וואו, איזה חוק סיני? כן. אני הולך להחסים את ההסטוק. וזה נעשה בנטי. לא! בוא נלך לחלום של פלקטות. מה זה החלום המשוגע הזה באמת? תתפללו לאנוש מטומטמים. יאללה, הנה החלום. אני רואה אותך, יא מיכאל. אולי תסתדר כי אני אשים לי ברזל. אאו. רק רגע, בוא ניכנס לחלום של מרקרב. זה מים של פר. יאללה, קודם של פר. אוי, מה לכולה? הכל ורוד, תדמיינו שהכל ורוד. מה זה? מרקב, בוס! למה יש לך חלום כזה ורוד? זה אני פר! וואו! מה שמעת את זה של ביבר? יש את מייקל ג'קסון החדש. רגע, אני אלך לחלום של מרקרב. בוא ניקח סיגה. יש סל. יאללה. זה נראה כמו סקין, אני אומר לכם. וואו, מרקרב, מה קורה כאן? אתה יכול לתפוס את הסלון! הוא פורח! יאללה, נערי! כסף קטן! עזוב את הכסף הקטן! מהר, הארנק שלי! זה? לא, הארנק שלי נמצא בכיסא האחורי שלי. וואו, מרקרב, אתה ממש טוב עם השפם. נו, תעשה כבר את זה! הצלחת, מיכאל! שב. אתה מקבל קידום בעבודה. יס! הדולר שלי! מה עשית? מיכאל? די, מה? אתה לא מקבל קידום! אתה ממשיך לעבוד בתור טבח. יס! לפחות לקבל קידום. ועוד פעם אחת, אם תבוא לחלום שלי, אני אפטר אותך. עכשיו בוא נחשוב, יאללה. וואו, זה היה טוב, איך המהירות. מהירות ממש טובה. מה יש לך? וואי, מה קרה? יש לנו איזה בעיה קטנה. בוא! צופים, זה הכל להיום? רק רגע, עדיין לא. מה לחולה? יש לנו איזה בעיה במיינקראפט הזה, לא משנה. זהו, פתרנו אותו. לא. מיכאל בוספון, תפסיקו ללכת לחלומות שלנו. מי הלך לחלומות שלכם? אז יאללה ביי. יאללה, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.